רב, אדם שקם בחצות היום, בלילה היום, מה יש לו לרקוד לכאורה? תמשיך הלאה, בסדר, נפלת, תמשיך, מה יש לו להתחזק מסביבי ריקודים, תמשיך הלאה, בסדר? מה זה הריקוד הזה? מה כאילו, מאיפה זה מתעורר לו עכשיו? אתה שואל לגבי המעשה שלה? אותו חסיד הבין שכל זה תחבולה של היצר הרע להפיל אותו בדעתו. הוא צדק. היצר הרע שמכשיל את האדם, זה שיחה ידועה של רבנו. רבנו אומר, יותר מהיצר הרע רוצה את העבירות, רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירות. הצדיקים ידעו שבאמת יותר חמור מהעבירה זה העצבות והחלישות הדעת. כי העבירה, עושים תשובה, מתקנים. אבל ברגע שאדם נופל לעצבות, היצר הרע הביא אותו לעוד 1,000 עבירות. עכשיו, החסיד הבין וצדק בזה, שכל המעשה הזה, היצר הרע עכשיו רוצה ממנו את העצבות, את החלישות הדעת. הנה, כל כך התאמצתי וכל כך אני עשיתי. לכן הוא עשה עבודה כנגד היצר הרע. אין? זה היה, והוא צדק, הוא הבין, הוא קיבל את ההצעה האמיתית, הנכונה. שעכשיו זה כל העניין זה בדיוק לא ליפול בדעתנו. כן, כשאדם אבל אתה דוגמה קם מאוחר... אז אתה שואל עכשיו לא עליו. לא, גם עליו. אני אומר בדרך כלל שאדם קם מאוחר וזה, ולא יצא לו כמו שצריך, אז אתה רואה שהיום לא הלך אחר כך כמו שצריך. כן, צודק. כאילו נסיעת הדשמה, כאילו סוגרים אותך עכשיו... אתה צודק מאוד. תשמע, אתה צודק מאוד. עכשיו יש שאלה, למה לא הולך כל היום טוב? אני רוצה לספר לך, תלך לשאול כל מיני אנשים שלא יודעים בכלל מהקדושה והרוחניות, הם אומרים, היום הכי טוב לי שאני קם ב-12 בצהריים. זה הימים הכי מהירים להם. למה לנו לא ולהם כן? להם אין את היסורי מצפון, אז אין להם נפילה בדעת. לנו יש היסורי מצפון. עכשיו, לא, אנחנו רוצים לקום מוקדם, תמיד נשתדל, תמיד נתפלל ותמיד נרצה. רק מה? אם לא קרה הדבר הזה, זה חוכמה מאוד מאוד גדולה לדעת, להגיד, לדעת, עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה, עכשיו התעוררתי, אלוהי, נשמה שנתת בי תאורי, עכשיו החזרת לי אותה, מודה אני לפניך, תתחיל מעכשיו, כאילו קמת בנץ. ואז אתה תראה שגם היום לא יהיה זה. אני לא אומר, זה ניסיון. צריך למצוא את האיזון שאדם לא ילך בזה. ברור, ודאי, ודאי. לכן אנחנו... זה טוב שיש לבן אדם את ההתמרמרות הזאת מצד שני, שהוא קם מאוחר, תשמע, יכול להיות שזה באמת, ישן מאוחר סתם, בזבז את הזמן סתם, וקם מאוחר פתאום. אני מסכים איתך, ודאי שזה נכון. ודאי שזה נכון. אבל ההתמרמרות אמורה להביא לצעקה יותר גדולה, וזהו. הנקודה היא, חרטה. רבנו אומר, אתה נוגע בשאלה, בשיחה אחרת של רבנו. רבנו אמר, יש... הבדל דק מאוד בין עצבות ללב נשבר. והרבנו אומר ככה, עצבות כולה סתרה אחה, ולב נשבר כולה קדושה. מה ההבדל? מה ההבדל? שזה בעצם בדיוק הנתיב הנכון לברר בין התמרמרות שהיא בקדושה לבין התמרמרות שזה. אז הרבנו בעצמו אומר, עצבות מביאה את האדם לדכדוך, לב נשבר מביא את האדם לשמחה. רגע, שנייה. אני מבין למה אתה אומר. זה ברור מאוד. כי הרב בשיחות שלו שנים... רגע, שנייה, אחר כך תגיד. אבל צריך להבין את הפנימיות של ההבדל בין עצבות ולב נשבר. מה באופן פנימי, וזה דבר שהולך לכל אורך הדרך. הנקודה הזאת. עצבות, השורש של העצבות, שבאמת באמת האדם כועס על הקדוש ברוך הוא. למה עשית לי את זה? אתה כל יכול, כל יהודי מאמין, ויודע שאין עוד מלבדו. כשיהודי קם ב-11 בבוקר... שם שינה לו את ההנהגה. מה? הוא אומר, באמת, שהוא אדם עצוב, מה? אדם עצוב, אתה יודע למה הוא עצוב? כי הוא כועס על הקדוש ברוך הוא. אתה היית יכול להעיר אותי מוקדם. בטח היית יכול להעיר אותי בזמן קריאת שמע. ואם אני צריך לישון, בסדר, תעיר אותי, אני אתפלל ואני אחזור לישון. מה הבעיה? בכלל אתה לא יכול לזה. הלב נשבר... זה שאדם מתמרמר והוא לא כועס על הקדוש ברוך הוא. פה הכל עומד על הנקודה הזאת. כשהוא מקבל את ההנהגה של השם גם כביכול בירידות. כן. אתה נשבר כאילו למה הגעתי למצב כזה שלא עוזרים לי משמיים? עוזרים לך. לא, הוא מנסה להבין את הצד של ה... את הצד השני. תשים לב. אדם הראשון חטא, נכון? כשהקדוש ברוך הוא שאל אותו,
אכלת מהעץ? מה אמר לו? האישה אשר נתת עמדי נתנה לי ואוכל. על מי הוא מתלונן? אולי לאישה הוא מתלונן. אומר, אתה... כן, מה בראת כזה דבר? תראה איזה בלגן עושה לי. עכשיו היא לבריאה. איך שהיא לבריאה בקומתה, בשכלה, בדעתה, מה היא אמרה לי דבר ראשון? בעלי, אני הולכת לעשות טיול בקניון של גן עדן. אמרתי לה, מה עכשיו לבריאה? כבר את הולכת לטייל בקניון? אז היא אמרה לו, אני חייבת, לשם כך לבראתי, לטיולים כאלה. אז אמרה לו, טוב, לפחות, אל תדברי ואף אחד, את עוד לא מכירה את הבריאה. חזרה, זה היה בערך רבע שעה, 20 דקות. היא כבר באה עם ענף, נתנה לו מכות, ואמרה לו, תאכל. אז איזה בלגן עשתה לו, לאדם הראשון? האדם הראשון, מה הוא מתלונן? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, מכילה, מה זה הבריאה הזאת? למה נתת לי כזה דבר? הוא כועס על הקדוש ברוך הוא. כל הגירוש מגן עדן, כל הסוד, זה רק בגלל שהוא כעס על הקדוש ברוך הוא. אם הוא היה כועס על הקדוש ברוך הוא ומקבל את זה באהבה, הרב אומר, תמיד, אם אדם, לא היה, אדם הראשון לא היה נשבר מעצם אכלת וחטאת ונפלת והכל, היה יודע לעשות תשובה בשמחה בגן עדן, לא היה מגורש בגן עדן. ירד רק לברר את העצבות. עכשיו, זה דבר מאוד מאוד עמוק, הנקודה הזאת, שיש בלב שלנו, באמת שורש, שורש החטא, השור, לא החטא, שורש החטא, כתוב בזוהר הקדוש, זה בעצם מרד בקדוש ברוך הוא. אי הסכמה עם בריאת העולם. לא מסכימים עם הדרך שבראת את העולם. וזה תיקון מאוד גדול. עכשיו, זה כולל בעצם את כל המצבים שאנחנו הרבה פעמים מתקשים בהם, בין ימין ובין שמאל, בין מידה נכונה, זה כולל כמעט את הכל הנקודה הזאת, הדבר הזה. לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. כל אדם יהודי שואל שאלה על רבנו בסיפורי מעשיות. מעשה במלך אחד, שאלו 6 בנים ובת, והייתה הבת חשובה בין המאוד, והיה משששה עם הרבה, והיה מחבבה ביותר. פעם אחת התוועד איתה באיזה יום, ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך. עד כאן הסיפור, ההתחלה. למה? למה זרקת אותה מהארמון? ואתה מחבבה ביותר, ואתה משששה עם המאוד. כתוב בסיפור שהיא עשתה משהו בשביל להרגיז את המלך? לא כתוב. היא לא עשתה שום דבר. סקנה הבת הזאת. כל הבירוש שלנו בעולם הזה זה רק להסכים עם הקדוש ברוך הוא שיצא מפיו כזה דיבור. הלא טוב ייקח אותך זה עלינו. זה הולך על כל הנשמות, זה הולך על כל ההנהגה, על השכינה, על הכל. הלא טוב ייקח אותך. בשכלנו, בשכל שלנו, אנחנו יכולים להבין שבוודאי כל מה שעשה הקדוש ברוך הוא זה רק לטובתנו הנצחית. כי הוא הטוב השלם, הוא עשה את זה. אבל אם הוא הטוב השלם, למה נזרק מפיו הדיבור? למה יש ירידה? למה יש הצדת? למה יש הצרה? יש תשובה לזה. אנחנו מאמינים שיש לזה תשובה. בשכל אנחנו מבינים שגם הירידה וגם הכל זה רק לטובתנו. אז למה אנחנו לא מסכימים איתו? אנחנו סובלים. כן, זה נכון, אבל באיזה מקום אנחנו לא מסכימים איתו? בלב שלנו. זה בעולם הרגשי שלנו, זה כואב, אנחנו עצובים, אנחנו מדוכאים. זה מה שכתוב בזוהר ובמדרש. מים תחתונים, זה אנחנו בוכים כמי קודש הבריחו. למה אנחנו לא מים עליונים? מה זה הירידה הזאת? מה זה הגזרה הזאת? והיא רקיעה בתוך המים, מבדיל בין מים למים. מה זה כל הירידה הזאת? הפנימיות של כל העבודה, של התורה ושל המצוות, הכל זה להסכים עם הקדוש ברוך הוא ששם רקיע בין המים העליונים למתחתונים. שעשה את המסך הזה, את כל הירידה הזאת. זה מה שרבי עקיבא אמר לחבריו, שכתוב בגמרא במסכת חגיגה, שנכנסו לפרדס, אמר שאתם מגיעים לאבני שיש טהור, אל תגידו מים מים. מה הכוונה אל תגידו מים מים? אנחנו נכנסים להשגות אלוקות מאוד גבוהות, הם הלכו, עשו עליות נשמות, ראו את כיסא הכבוד, ראו מלאכים. אמר להם, תדעו לכם, אם לא תנקו את הלב מכל הקפדה על הקדוש ברוך הוא, שזה ההבדל בין המים העליונים למים התחתונים, אתם טיפלו שמה. אל תגידו מים מים, אל תגידו שיש הבדל בין המים העליונים למים התחתונים. ואדרבה, המים התחתונים הם באמת המים העליונים. עכשיו, זה בעצם, אם נתבונן בזה, זה כולל, זה הנקודה הפנימית של כל העבודה שלנו. כל פעם זה מתלבש במצב אחר, בלבוש אחר. עבודה שאנחנו רוצים לקום מוקדם, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אנחנו משתדלים לקום מוקדם, שמים 10 שעונים לקום מוקדם. זה לא משנה, אפשר לשבור את כולם. בדקה אחת, אדם מנתק את כולם, את כל 10 שעונים.
מי זה? הנקודה לא ליפול להתמרמרות שהיא בפנימיות של העיקס על הקדוש ברוך הוא. אני אגיד לך, המחשבה של האדם חושבת בנושא אחד. עכשיו אמרנו דגש על הנקודה שבעצם הפנימיות של כל העבודה שלנו. זה לא בא לסתור או להחליש את העבודות החיצוניות של הדבר. למעשה כי דיברנו הרבה היום על כל העניין של היסוד, העניין של התקשות. אבל צריך לאט לאט להגיע גם לנקודה הפנימית של המרד ושל הכעס. כי זה נקרא תשובה מהאהבה. כשאדם מזהה בתוכו את המרד ואת הכעס, ועל זה זוכה לברר את זה, אז זה בעצם, רבי צדוק כותב בצדקת הצדיק, שאדם זוכה לברר את זה, על זה חז"ל אמרו תשובה מאהבה, וזדונות מתהפכים להיות זכויות. כי אני אלה, ככל ש... צריך הרבה כמובן, תפילה וזה, כשאדם יותר ויותר מתבונן, זוכה להתבונן בזה, באיזשהו שלב האדם רואה בעצם, באמת, לפי האמת, השם עשה את הכל. זה אין עוד מלבדו. והיום בדור שלנו גם קל לראות את זה. למה? כי ודאי שאדם שנולד במקום חילוני, ודאי שהוא תינוק שנשבע. כולנו יודעים שכל החברה החילונית זה עושים עבירות מתוך יראת שמיים. שאדם, החינוך הוא, אם יהיה לך תאווה ואתה לא תנצל את זה, אתה תיתן את הדין על זה. לכן זה המסירות נפש, לרדוף אחרי תאוות. כי זה, אומרים את זה בבדיחות, כן? אבל זה ברור שזה תינוקות שנשבו. אז רגע, אנחנו יודעים שיש דברים מאוד קשים וחמורים. ואתה רואה שכמעט כל הדור הזה עבר את זה, עובר את זה, וכן הלאה. ואז אדם, באים מלבנות. רגע, איך זה יכול להיות? הרי עכשיו אני מזהה בתוכי. כי מתחיל לי קצת להעיר הנשמה האלוקית, אני רואה שזה הדבר שאני הכי לא רוצה בעולם. אני רוצה להיות בדיוק במציאות ההפוכה. למה זה קרה? מי הביא אותי למצב הזה? איך יכול להיות שהגעתי למצב הזה? שמכל זה, מתוך ההתבוננות הזאת, לאט לאט האדם מזהה שבעצם זה השם עשה את זה. עכשיו יש בזה עוד עומק ועוד עומק ועוד עומק, ולאט לאט האדם מזהה שגם כשהוא כבר יודע את האמת, אם הוא עדיין נכשל, זה גם כן יצא מבלתי רצונו של הקדוש ברוך הוא. ואז מגיעים לרובד חדש בהתבוננות ובתשובה, שאנחנו מבינים בעצם שהניסיון האמיתי זה לא מה אנחנו עושים, זה איך אנחנו מתבוננים על מה שנעשה איתנו. זה שתי רובדים בתשובה. יש רובד לסור מרע ועשה טוב, וזה הפשט של העולם ושל המציאות, אבל יש רובד יותר עמוק של התבוננות, שבעצם זה איך אדם מקבל ומסכים ומסתכל על מה שנעשה איתו. מבלי לדלג על השלב הראשון? לא, אסור לדלג על השלב הראשון. רבנו אומר, צריך לעשות תשובה, ואחר כך עולים לתשובה תשובה על תשובה. אחר כך עושים תשובה על תשובה. לא מדרגה של בן אדם. באותו עבודה שהוא עובד את התשובה, שעושה את התשובה. לעבור את שתי המדרגות האלו, בכלל לעזוב אחר כך את ה... לא. זה כל הזמן, זה מלווה אותנו שתי המדרגות, כל הזמן שתי המהלכים בעולם הזה. ואז הצדיקים, שוב, זה הצדיקים, כמו שאמרת, מבחינת המלכות, זה מאוד קשור לדור שלנו. לאט לאט האדם מגיע למצב שהוא רואה אין, לא עוזבים בעולם הזה את עבודת הבחירה הפשוטה, סור מרע ועשה טוב. אי אפשר לעזוב את זה, כי אנחנו בתוך העולם הזה, בתוך המציאות, וחייבים לעשות את העבודה הזאת. אבל מובילים משמיים את האדם לאט לאט לאיזו בחינה חדשה בהסתכלות ובעבודה שלו, שבעצם אדם עושה, מתחיל לעשות תשובה על איך הוא מקבל את מה שנעשה איתו, את ההנהגה שנעשית איתו. וזה מה שרבנו אמר תשובה על תשובה בבחינה הזאת. ועוד מתבוננים מזהים שאת הכעס שיש בתוכנו ואת המרד שיש בתוכנו. עוד יותר מתבוננים בזה, מזהים למה אני בכלל כועס על הקדוש ברוך הוא, למה אני מורד בו, למה בעצם אני כועס עליו, מה השור של הכעס ושל ההקפדה. השור של הכעס ושל ההקפדה זה שעדיין יש לאדם הרגשה אני עשיתי. כי באמת שמשיגים, השם עושה את הכל, עשה את הכל ועושה את הכל. זה נקרא, הלשון של רבי צדוק, להשיג את האור הזה שלא יצא שום דבר בלתי מרצונו. הכל זה רק מרצונו. אז האדם כבר גם לא כועס אל הקדוש ברוך הוא. כלומר, מה לי להתערב בענייני הקדוש ברוך הוא? הוא רצה ככה, ואני יודע שכל מה שהוא עושה הכל לטובה. זאת אומרת, הכעס והמרד בא מנקודה
של נפרדות, שאדם עדיין מייחס לעצמו שהוא עשה משהו. לכן אומר רבי צדוק בלשון הזאת, אומר, כשאדם משיג את האור הזה העצום של כל מה שנעשה איתו לא יצא בלתי מרצונו של הקדוש ברוך הוא, ואז הוא משיג גם הזדונות, זה יצא ממנו וממנו לא יוצא שום רע, רק טוב. לכן הזדונות מתהפכים להיות מיד זכויות. ככה רבי צדוק כותב, צדקת הצדיק אות מם. תראו את הלאה, זה כמעט מילה במילה בלשון שלו. עכשיו, מה שמבלבל אותנו פה, וזה בעצם מה שאתם אמרתם, וזה טענה נכונה, שההתבוננות בזה אסור שתחליש בתוכנו את העבודה של הבחירה בפשטות. וזה נכון, זה טענה נכונה, זה טענה כנגד זה. לכן אנחנו לא יכולים שלא להתבונן בזה, כי הדור שלנו מחויב להתבונן בזה. זה חלק מהתיקון שלנו, להתבונן בנקודה של הביטול והידיעה. זה חייב להיות. ואני רואה גם שאם לא נתבונן בנקודה הזאת, אתה מכיר אחד שלא יקפוץ מזה, מישראל, יש שם דוחק בללכת לקפוץ מבנייני הישראלי, מאיזה מגדלים בתל אביב, פשוט ירצו לקפוץ משם מרוב הייאוש. אז חייבים להתבונן בזה, אבל במה שמתבוננים בזה צריך אמת גדולה ודעת פנימית, לא לעזוב גם את עבודת הבחירה בפשטות. וזה מה שאמרתם, שהבחינה היא שלפעמים אנחנו באמת בעבודת הבחירה כפשוטו. אדם הולך ברחוב, אתה צריך לשמור את העיניים בכל יכולתך. אדם יושב ללמוד, אתה צריך ללמוד, להשתדל לעשות מסירות נפש בכל היכולת. בכל דבר ודבר. אבל יש מצבים שמאוד צריך ללכת עם השכל ההפוך. אני לא מסוגל לעשות כלום, ואני לא יודע כלום, ואני לא מבין כלום, ואין עוד מלבדו. החוכמה הכי גדולה זה לדעת לשלב נכון את שתי ההסתכלויות האלה. זה מה שרבנו אמר. זה בקי ברצו, בקי בשוב. הרצו, זה זמן שהולך לי, אתה, יש לך בחירה, הכל תלוי בך, תעשה את כל המסירות נפש. שוב, זה הירידה, זה החלישות הנפש, לדעת, בסדר, שם עושה את הכל. אז הבן אומר ככה, בלשון הזאת, ומי שיש לו את הפקיעות ברצו ושוב, שזה הפקיעות של לדעת איך לעבוד את זה, הבן אומר ככה, אזי ימין השם פשוטה לקבל תשובתו. מה זה ימין השם תשובה לקבל תשובתו? אתה חוזר בתשובה בימין ולא בשמאל. זה לא שאם אין לך את הדעת הזאת אתה לא חוזר בתשובה. גם אם אין לך את הדעת הזאת אתה חוזר בתשובה. יהודי עושה משהו טוב, תמיד הוא חוזר בתשובה. אבל זה יהיה עדיין במידת הדין. עדיין זה יהיה תשובה, אבל בדינים. המתקת הדינים בשורשם זה שאדם יודע לעשות את הבירור הנכון באיפה אני צריך לעשות מסירות נפש ואיפה אני צריך להתבטל. זה הדעת הכי גבוהה בעולם, לדעת לברר את הנקודה הזאת. וככל שזוכים לברר את זה, האדם עולה למעלה מהנהגת מידת הדין. אין דין על האדם, כל השורש של הדין זה החוסר בירור הזה. פעם הזכרנו, אם אתם זוכרים, יש ספר שנקרא שפרופסור לוינשטיין, שיחות אלול. יש איזה שם לזה, אור יחזקאל. אור יחזקאל, שיחות אלול. הוא כותב שם, הרב לוינשטיין כותב, בלשון הזאת הוא כותב, דף סמך וב, אפשר לראות את זה שם. הוא כותב בלשון הזאת, הוא אומר. הוא אומר, באמת אין תנועה בבריאה שזה לא השם בעצמו עושה. וכולל המצוות שלנו, כולל העבירות שלנו. מיד הוא בעצמו שואל, אז על מה דנים את האדם? מיד הוא שואל את השאלה, על מה דנים את האדם? מה? הוא אומר, לא, לפי ה... הוא עלה למקום, רפרסי לוינשטיין עלה למקום כזה גבוה, שממש התבוננות של ידיעה בצורה חריפה. אין תנועה. זה הנושא שלו שם, במאמר הזה. אז הוא אומר, אין תנועה בבריאה, אין מצווה, אין עבירה, שזה לא הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז הוא שואל בעצמו את השאלה. אז על מה דנים את האדם? על זה שנדמה לו שהוא עשה עבירות. זה תשובה ש... מה זה? צריך להבין, מה זה? הכל הולך פה על הנדמה? כן. כלומר, בעומק התשובה וההשגה, הכל הולך על הנדמה. ראיתי בספר, משל מאוד יפה על הדבר הזה, אומר שבקורס טייס, טייס ותיק טס יחד עם טייס צעיר, ואז הם הגיעו למצב, הם נכנסו לתוך העננים, היה להם מה שנקרא ורטיגו, אז הם היו בסחרחורת, אבל לא מרגישים את זה. הטייס לא מרגיש את זה. באמת הוא כבר מתרסק לקרקע, הוא מסתובב להתרסק לקרקע, הוא לא מרגיש את זה. אז הטייס הוותיק אומר לטייס הצעיר, אנחנו בסחרחורת. הוא אומר לו, אנחנו לא בסחרחורת, תראה, המטוס טס ישר, הכל בסדר. ואז הם יצאו מתוך העננים,
יוצא מתוך העננים, והטייס הצעיר, כן, אנחנו בוורטוגו. קיבל פחד נורא, הוא משתלשל לי, ומתגלגל לקראת הקרקע, לקראת ההתרסקות. שנייה אחת לפני ההתרסקות, פתאום הם שומעים באוזניות, זה נגמר, הניסיון נגמר, אתם יכולים לקום. הסתבר שהם היו בכלל בסימולטור. אז אתם יודעים מה זה סימולטור, זה הדמיה של טיסה. הם אומרים את כל התנאים של הטיסה, הם יושבים על כיסא בחדר, הכל זה הדמיה. אז הוא אומר שם דבר מאוד יפה. הוא אומר, ככה זה העולם, זה הכל הדמיה. זה המטריקס, זה ממש... בסדר, זה... כן, יודעים. אתה מתבונן בזה, זה דבר מאוד מאוד עמוק. זה דבר מאוד עמוק הנקודה הזאת. עכשיו, באמת זה הכל דמיון. זה מה שרבן אומר, זה בירור המדמה. זה הכל דמיון. מה עכשיו, ברוחניות, מה זה הדמיון הזה? נדמה לנו שאנחנו עושים. זה מה שרבן חזקיה לבן שלא אומר. עכשיו, צריך לדעת, כל עוד אנחנו כולנו בנדמה הזה, זה להשיג את הסוד של הסימולטור, שאנחנו רק בסימולטור, זה עומק בתוך עומק נורא מאוד, הדבר הזה. אז, אבל צריך לדעת, אסור לנו לעזוב את המקום שאנחנו עדיין בנדמה. לכן אנחנו חייבים לעשות השתדלות ולעשות מסירות נפש, סור מרע ועשה טוב. לא לעזוב את זה, לא לזלזל, לא לקל ראש בזה, אסור לקל ראש בזה. אבל בד בבד, לאט לאט, להשיג את הסוד של בירור המדמה, שזה הביטול. שזה באמת, באמת אין תנועה שזה לא הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול להגיד את זה למישהו שהוא לא נופל. זה תורה שאפשר להגיד אותה רק על זה נאמר, והמכשלה הזאת תחת ידיך. אין אדם עומד על דברי תורה הזה שלא נכשל בהם. זה צריך להיכשל כדי להשיג את התורה הזאת. אבל רק אנחנו נכשלים, הם לא נראה לי נכשלים. אני מסתכל עליהם, לראות אותם שפויים ונורמליים. ואנחנו בכלל כאילו גזרו עלינו. יוסי, אני רוצה להגיד לך עוד גילוי, אני רוצה להגיד לך עוד פחידה בבירור המדמה. תדע לך שכמעט אין אחד בדור שלא עובר את זה. אני שמח עם זה. לא רק אנחנו נעבור. לא, לא, אל תדאג. כי אנחנו רוצים את האמת, אז אם הם עוברים את זה בלי לרצות, אם הם לא עוברים בלי לרצות האמת, אז הכוונה שבן אדם רוצה... אתה יודע, אני אתן לי לך, הקדוש ברוך הוא מראה, אתה יודע, כל יום, זה הנהגה של השם שאנחנו לא משיגים, כל יום הקדוש ברוך הוא מראה לעולם, תשמעו, העולם הזה מטורף ודמיוני. אין פה שום דבר איזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.